אנחנו בבית החולים איכילוב ואנחנו עם מרינה איזמאלוב, שלום. שלום. את יודעת, ב-7 לאוקטובר כולנו נזכרים בתמונות מהקיבוצים, מהבסיסים, וחשוב לזכור שבמהלך אותן שעות היו גם רקטות אל תוככי מדינת ישראל, ואת נפגעת, מתי זה בעצם קורה? זה היה בסביבות שמונה בערב, היה מטח לכיוון תל אביב. זה הרקטה שבעצם הייתה לי פגיעה ישרה בבית. פגיעה ישרה בבית, זה אומר שהבית מתמוטט ואת מתחת להריסות. מה, מה את זוכרת מאז? אני זוכרת בעצם, כאילו, אני לא זוכרת הרגע הפגיעה של הטיל, אני התעוררתי מתחת להריסות, ומאותו רגע אני זוכרת הכל. מדובר בכמה זמן? הייתי לאחודה באזור החמישים דקות, ו... קשה לי להגיד מהרגע שהתעוררתי לקרעה, כי מבחינתי כל שניה הייתה נצח, אבל ההערכה שלי שאולי זה היה 20 דקות, משהו כזה, שהייתי בהקרעה עד שחילצו אותי. עכשיו כמעט 40 יום אחרי, מה את זוכרת? מאותם רגעים, זו תחושה של חוסר אונים? היה תסכול, כן, היה תסכול כי אני שמעתי את הכוחות הצלה בחוץ, שמצד אחד זה כן נתן לי ביטחון, כי ידעתי שאני, כאילו שיחלצו אותי, שאני לא אהיה שם לנצח, מצד שני גם... שמעתי שאין להם אינדיקציה אם יש פה מישהו או לא, אז ידעתי שאני צריכה להתריע ולצעוק, ובלי זה הם כאילו ימצאו, אבל ייקח כנראה יותר זמן. אז מה עשית? אז צעקתי. <laughs> צעקתי הצילו, בהתחלה לא שמעו, מסתבר שהיה הרבה רעש בחוץ, שזה הגיוני, לאירוע כזה. והייתי צריכה לתמרן בין לצעוק ללנשום רגע, כי לא יכולתי לבזבז את כל הכוחות וכל האוויר על זה. אז עשיתי כזה הפסקות והפוגות. בין לבין הפלאפון שלי צלצל מעליי, שזה היה ממש סוריאליסטי כזה, הוא כולו היה שמח כזה עם הצלצול שלו. לא מותאם לסיטואציה, אבל זה היה בסדר, כי חשבתי שאולי בזכות זה ישמעו, אבל עדיין כנראה שזה היה ממש קבור מתחת להריסות. לא הצלחתי להגיע אליו גם לענות או משהו כזה, כן. <אם> בסופו של דבר, באיזשהו רגע אני מרגישה שיש מעליי מישהו, ואני צועקת ממש חזק, ואני שומעת קול ששואל אותי, יש פה מישהו? ועניתי לו כן. מאותו רגע הייתה לי, קודם כל, הקלה גדולה Uh, וגם ניתן איתי תקשורת, כאילו, והוא קרא לאנשים, והם חפרו וחילצו, ובאמת והם... להגיד עליהם שהם גם היו כוח מאוד מאוד מקצועי. לאט לאט, כאילו, חלקים ממני התחילו להיחשף, הם שאלו מה זה, איזה רגל, כאילו נגעו במה זה, איזה wow. מותן, אבל תוך רגעים ספורים הם הבינו באיזה צורה אני מקופלת. ושמעתי את זה מלמטה, אז זה גם נתן לי תחושת ביטחון שיש עליהם לסמוך, ובאמת הם חילצו אותי, למרות, כאילו, הבנתי שהיה שם קשיים, שהיה להם דק, והיו לוחות בטון, או מתכת. והם עשו את זה בצורה מקצועית, אז אני ככה על הדרך מודה להם על זה. <laughs> וזהו, ומאותו רגע באמת חילצו אותי ופינו אותי לחילול. ואת פה עכשיו בשיקום, זה גם, זה תהליך, זה לא כן. כזה פשוט, אנחנו יודעים שנפצעת ואת ממשיכה הלאה, אבל זה תהליך. נכון, זה תהליך, כאילו צריך ללמוד את כל התפקודים מחדש. בהתחלה זה היה לשבת, איך יושבים, כאילו, איך עומדים, איך הולכים, אבל בסדר, כאילו, ידעתי את זה בעבר, אז ילך לי יותר מהר. <laughs> מה חשוב שנבין, כשאנחנו שומעים על רקטות והחשיבות לברוח לממ"ד וכל הדברים האלה, ולפעמים באזור המרכז קצת מזלזלים, אומרים לא נורא, זה כיפת ברזל והכל. כן, אז אני חושבת שיש חשיבות עליונה באמת להישמע על להנחיות של פיקוד העורף, שזה גם להיות בממ"ד למי שאין ממ"ד, אז לדעת מה האזור המוגן שלו, כי אני יודעת שהשכנים שלי התחבאו במקומות אחרים, אז יכול להיות שאם הייתי מתחבא במקום אחר, אז זה היה יותר מוגן. אז גם מי שאין לו ממ"ד, אז לדעת, על ידי אפילו גורם מקצועי שיבוא אליו הביתה וכאילו, שיגידו לו מה המרחב המוגן, וגם לחכות את העשר דקות. כי הרקטה שפגעה בבית שלי הייתה בין האחרונות, זאת אומרת, אני חשבתי שהמטח נ אבל אז הייתה אה, פגיעה, אז גם להמתין ולא לזלזל בזה. מרינה, תודה רבה, ואנחנו כמובן מאחלים לך לא רק בריאות. תודה רבה לכם.